רוצה להישאר עד הלילה? כי תצא למלחמה על אויביך. נתנו אדוני אלוהיך בידיך. ושבית שביו. אומר עליו השלום הרב חידה, פרשה קודמת, כתוב שם מה כתוב? ואתה תברך דם הנקי מקרבך כי תעשה הישר בעיני אדוני. אז כי תצא למלחמה על אויביך ושבית שביו. אומר הגאון חידה בחומת ענך, שהוא ספר על התורה, שהוא כמה פירושים על התורה. אחד מהם חומת ענך. כותב שם, כי תצא למלחמה על אויביך, סופי תיבות, מה זה יוצאת סופי תיבות? אהוליך, בצירוף האותיות. א', זה תצא, ה' למלחמה, למד על, אחר כך יוד זה כי, וחף זה אויביך. כי תצא למלחמה על אויביך, אהוליך. מה פירוש אהוליך? אוהל זה מקום שלומדים תורה. אם ישראל עוסקים בתורה, אז החיילים מנצחים במלחמה. ומגיעים לחלל, מגיעים לאיפה עוד? אפילו לדף טהרן. מביאים משם את כל השלל וחוזרים, באף אחד לא יודע. אז כי תצא למלחמה על אויביך. בזכות מה? בזכות התורה והמצוות שישראל עושים. ולכן אמרה התורה, תדע מי שעוסק בתורה, איך כתוב, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים. עומדות היו רגלינו במלחמה, אומר דוד מלך ישראל, בזכות שהיו יושבים בשעריך ירושלים, איפה שיושבים לומדים תורה, נקרא שערים. כמו ואלת יבימתו השערה, ובועז עלה השערה. מה זה? מושב זקנים, מושב הסנהדרין. כשיש סנהדרין ויש חכמים, אז תצא למלחמה על אויביך. ועוד אמר, זה כי תעשה הישר, שאתה לומד תורה ממנה. אחר כך אמר, בידיך ושבית שביו. מה זה בידיך? מה בידיך? הכל בידינו. אתה זוכר את מלחמת סיני? מי זוכר? היינו ילדים. היה מלחמת סיני, והנה הגיע עוד ילד. מה קרה היום? כן. נו, מלחמה? מה, שלושתם אתה רוצה לספר או רק אחד? המספריים, המספריים, מה קוראים לך? מה קוראים לך? משה בזר. תחת היד הזאת, נו. תן לה. גדול בתורה. כל טוב. אז אומר זה בשעריך ירושלים, בזכות שהיו יושבים ולומדים תורה בירושלים, היו מנצחים במלחמה. עכשיו מה זה בידיך? ודאי בידיך. אלא זה מזכיר פסוק שאמר דוד המלך. לדוד ברוך ה' צורי המלמד, ברוך הבא בעל הכוסות. המעמד ידיי למלחמה, אצבעותיי, המעמד ידיי לקרב. מה קרה לך? בלבלת אותי. הוא הקוסטי בלבל אותי. הריח שלו עד פה. אז אמר אצבעותיי למלחמה. מה אצבעותיי למלחמה? מה נכנס פה אצבעות?
מה, מצביעים למלחמה, מה הוא אומר פה? אלא דוד המלך, כשהיה יוצא למלחמה, היה מייחד שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. איך אנחנו אומרים בסליחות? עננו מגן דוד, עננו. גם אם אדם יחיד אומר את זה, יגיד עננו פעמיים. עננו מגן דוד, עננו. מה זה מגן דוד? דוד, כל אחד שיש לו מגן, זה משולש. תופס אותו כדי שאם יזרקו מולו חיצים, בלי סטראות וכו', הודף. דוד המלך עשה משולש כפול. מגן דוד. מה זה המגן דוד? רצה לומר, אחד למעלה, זה הוא, והוא למטה. איך אמר, אם עסק שמיים שמעתה, הציע שאול הנקע, שכנה ואחרית ים. ואחר כך יש ארבעה צדדים, צפון, דרום, מזרח, מערב. בכל מקום שאני אלך, הקדוש ברוך הוא נמצא. אנא אלך מרוחך, ואנא מפניך אברח, שק שמיים שמעת. אז אומר, מה זה? אז היה אומר, אז מה קשור לאצבעות? אלא זה האצבעות. היה אומר את הפסוקים שאנחנו אומרים בשבת, השמיים מספרים עשיתם ברכת הלבנה, כי זה כבר היום או מחר זה היום, הימים האחרונים. מחר זה שבת, זה קצת בעיה, אבל אפשר לומר בשבת. על ידי שילמד הרמב״ם ויברך. הרואה לבנה בחידושה, עומד ואומר, ברוך אתה השם, הוא יגיד שם השם, הוא יקרא מלך, הוא אומר, מרום בראשה עקים. חיצור הדברים, אז הוא היה עומד מול האויב. נגיד, בא האויב מפה, מרמלה, והוא בא מעזה, טילים, היה עומד דוד, ואומר, יש שישה פסוקים, חצאי פסוקים, שישה חצאים, שהם כולם שם השם פעם שנייה. היה אומר ככה, תורת אדוני תמימה משיבת נפש, פיקודי אדוני ישרים משמחי לב, עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי, פיקודי אדוני ישרים משמחי לב, מצוות אדוני ברא מאירת עיניים, יראת אדוני תאורה עומדת לעד, שישה משפטי אדוני אמת צדיקו יחדם, שישה בעלי חמש מילים, זה כנגד חמש אצבעות, וכולם שם השם זה פה, מצביע היה על האויב, מכוון, האויב היה נופל. אז אומר, למד ידי לקרב, אצבעותיי למלחמה. לכן אמר, זה פירוש שכתב אותו, הגאון רבי יוסף חיים, הוא גילה אותו. פטירה שלו מחר בלילה, ליל שבת. והיום זה יורצייט מוקדם, שאנחנו עושים לו לכבודו, בליל שישי, לימוד לכבודו, שהוא יעמוד לתפילה עלינו, ועל עם ישראל, שאומר די לצרותינו. ולכבאים שיהיה להם מנוחה, מסכנים, יוכלו לישון בבית, ודי לשריפות, וישרוף את השורפים ממח שמה מן העולם. שרות רבו רמדי רצון על הרסום, תפענו לעקלם, ובעזרת השם גם אין קורונה, אין מאבקים, אין מלחמות, אין צרות ואין ייסורים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז אומר, כך היה עומד דוד ואומר, ולכן עשה מגן דוד, שזה יש בו שם השם באמצע, והשאר התיבות, זה היה כל צד בצד שלו יש. תורת השם, מתחיל וכו', על משפטי השם, באמת צדיקו יחדיו. חמדים מזהב מפז רב. היה אומר דוד המלך, אז זה אמר בידיך, נתן את הידיים שלו, שם את הידיים שלו ואת האצבעות. לכן הוא הודה לקדוש ברוך הוא, למד עדיין לקרב, אצבעותיי למלחמה. וכתב רבי יוסף חיים,
שכך ראוי לעשות. אם חייל נמצא באיזה בשדה קרב, או למשל, נגיד, שולחים טילים, שולחים, זה אתה רוצה לשלוח, להצליח, תגיד את הפסוקים האלה. תגיד אותם אחד אחרי השני ותצביע לכיוון האויב. ואז האויב נפול ייפול. מי שהפיל את סיסרא ואת פרעו ואת המן ואת אנטיוכוס ואת מי עוד? ואת סטלין ואת... ומייני ואת כל שונאי ישראל שהיו, קוסיגין היה, חרושצ'וב, האסמום, כולם. וכולם יפלו בתוך הים. בתוך הים יחד עם פרעו, יש לו שם מסיבת גמר הם עושים. אז שם יעשו שמחה גדולה, והיהודים, היהודים הייתה אורה ושמחה, וססון וקר. אז זה אומר בידיך ושבית השוויון. לכן צריך להתפלל לשם לפני שיוצא לקרב. אומר עוד פירוש, הזוהר הקדוש אומר כל הפסוק הזה שבא לדבר שאישה יפה תואר וכל זה, איפה יש דבר כזה? מתי היה דבר כזה? לא שמענו. אלא אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה מדבר על חודש אלול. תמיד כי תצא למלחמה זה אלול. כי, כמה יוצא כי? 30. 30 יום, אמנם אלול 29, תוסיף עליו ערב ראש חודש, יהיה לך 30 יום של סליחות. אתה מתפלל השם כי תצא למלחמה על אויביך, זה האויב האמיתי. איך אמר רבנו? בחי עליו השלום בן פקודה, זכותו תגן עלינו ועליכם. אמר מעשה היה בספרד, שחזרו חיילים מהמלחמה ועשו תהלוכת ניצחון. יצא עליהם זקן אחד ואמר להם, כשם שניצחתם בקרב הקטן, כך תנצחו בקרב הגדול. אמרו לו, כן, זקן אתה. אתה לא יודע מה היה בקרב, איזה קרב היה, איזה קרבות. איזה מלחמות. אמר להם, זה כל זה מה שהיה לכם, זה קרב קטן לעומד הקרב עם יצר הרע. זה המלחמה האמיתית. לכן אמר על אויביך, מה יהיה אונתנו, אדוני אלוהיך בידיך? אונתנו, אתה יכול לקרוא אותו מימין משמאל, משמאל לימין. זאת אומרת, הוא יבוא לך מכאן, אונתנו. יבוא לך מכאן, אונתנו. מאיזה צד שיבוא? מלמעלה, מלמטה, אונתנו. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, זה על ידי האמירת הפסוקים האלה, ששבית שוויון, הנשמה שהוא שבה אותה, והיית משועבד אליו, עכשיו באלול, אתה משוחרר, אתה יוצא לחופשי. אז גמרנו, אין בגץ, אין כלום, אין שום דבר. אתה יוצא לחופשי, ואתה אומר סליחות, מתוודא, יוצא מהעוונות, נכנס אל חיי המצוות וסס ושמח כל הימים. ואחר כך אמר, וראית בשביה אשת יפה תואר, מי זה? זה הנשמה שלך. אלוהי הנשמה שנתת בי, תאורה, תברתה. והשקת בה. הגעת לנשמה, אומר אוי ואבוי, היה ימים, הייתי הולך בית הכנסת, הייתי יושב בית המדרש, למדתי אצל חכם פלוני, חכם אלמוני, איפה הם היום? אז חשקת בה. אומר אין דבר, תיקח, תחזור, יש, אין לך אלא חכם שבימיך. ולקחת לך לאישה, תיקח אותה, תהיה כמו האישה שלך, זה הנשמה, היא האישה הראשונה של האדם. ומה תעשה איתה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, והבאתה אל תוך ביתך. תוך ביתך, בתוך הלב תשים אותה. אל תזוז ממנה, לא בבוקר, לא בערב, לא בצהריים, לא כשאתה אוכל ולא כשאתה ישן. כל רגע ורגע תהיה הנשמה מול עיניך. תזכור מה עשית לה, ציירת אותה. מי יכול להגיד אני לא ציירתי את הנשמה?
ואז השקטה בה, והייתה לך לאישה, תהיה לך כעת אישה קבועה, הנשמה, והוותה עם תוך ביתך, בגיל לך את ראשה, מה שהיה לך מחשבות והרהורים רעים, וכל מיני מחשבות כפירה, כל מיני, השם ישמור האדם, יש לו לפעמים קושיות ושאלות על כלפי מעלה, והוא לא יודע שהשם יתברך מתנהג איתו, במידת החסד ומידת הרחמים. וגילך את ראשה, זה המחשבות הלא טובות. ועשתה את ציפורניה, זה התאוות. בואו נלך שמה, נעשה קבב על האש. בואו נלך שמה, נעשה בשר תלה על האש. זה תלה. בקושי ישמע, כיוון שתרנגולת. אומר תלה. וכן זה הדרך. בואו נשתה ערק, איזה ערק, מים עם צבע, זה כולם מסרף, שם ישמור. אז שותה, אומר, תעזוב את כל זה, ציפורניים זה, זה מותרות, כל המותרות תעזוב. היה הולך עד לונדון לקנות לו איזה עניבה או איזה חליפה או איזה שעון, ככה. עד איטליה הולך לשם, וואי, וואי, וואי. והיה קונה כל מיני דברים, ובא ומשוויץ, תראו מה קניתי, מה לבשתי, וככה. אומר, ואז תסיר, יש לה נשמה שעושה עוונות, יש לה בגד של יצר הרע, והיא מתביישת בו, כשהיא תעלה למעלה, היא תתבייש, והסירה את סמנת שביה מעליה. אין לו, די, הוא חזר בתשובה, בכה, קרע את הבגדים הלא טובים שלו, את כל הבגד, בגד רוחני, יש לנשמה, וסירה את סמנת שביה מעליה. מה עשתה? וישבה בביתך. איפה היא יושבת? בבית שלך, בתוך הגוף שלך. מה עושה הוא בחטא? 30 יום האלה צריך להגיד סליחות בבחייה, לקרוא תיקון חצות, רבותיי. תיקון חצות, הכל תלוי בתיקון חצות, זה מביא יראת שמיים, זה מביא לאדם הבנה בעבודת השם. איזה מילים יש שם, הייתי קלה בתוך נווה אמפריון, ושלח...